רגע, אמא. שרי תכף תבוא ואנחנו נטפל בך. סבלנות, זה עוד מעט תהיה. וואי, היא שוב מאחרת. היא ממש מגזימה. היי דפנה. היי שרי. וואי, שרי. מה? את מאחרת שוב. מה סך קרה? הכל חצי שעה. אמא כבר חצי שעה שואלת איפה את? חצי שעה, אל תעשי וואי, מזה עניין. רגע, וואי, אני רואה אותך. יואו, את... וואי, עשית שינוי, הסתפרת. נכון, איך זה? אבל לא רק הסתפרת, נכון, את גם שינית צבע. לגמרי. בלונדינית. מה נפל עלייך בלונדינית? למה? מה זה רע? איזה יפה זה. זה מיוחד. לא, זה לא רע, זה לא רע. אבל למה דווקא היום? מה הבעיה בהיום? שרי, היום זה יום המחויבות שלנו. אנחנו אמורות לטפל באמא, ואת יודעת שאני לא יכולה לבד. אני כאן, דפנה. אני כאן, הגעתי, שרי, אל זה תעשי עניין. לא יפה בכלל. מה לא יפה? אנחנו, אמא השקיעה בנו, ואת מה? ואני מה? אני כאן. אל תעשי מזה עניין. אני פה, איתך. את לא לבד. אין לי סבלנות. למה אין לי סבלנות? אין לי סבלנות. אני פה, איתך. באמת, תירגעי קצת. איך אני ארגע? אני נזכרת בילדות שלנו. לא בילדות, זה כבר היה חלק יותר כשהיינו הורים לילדים קטנים. אני זוכרת שכשאני ביקשתי מאמא לשמור על הילדים שלי, דפנה. היא אמרה, לא, דפנה, היום אי אפשר, אני הבטחתי לשרי. או כשאמרתי לה, אמא, אני צריכה היום עזרה, אמרה, לא, אני כבר נותנת לשרי עזרה, היא ביקשה קודם, כל הזמן. שרי, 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 דפנה, שרי. די, דפנה. אל תעשי מזה עניין. אני פה, איתך. את לא לבד. אני כל יום ראשון נמצאת איתך כאן. אבל את תמיד מאחרת. אני לא תמיד מאחרת. תמיד את מאחרת. אני לא תמיד מאחרת. לך תמיד יש טענות. למה את לא שואלת למה איחרתי? אולי קרה לי משהו, אולי היה משהו. אני לא רואה שהחיים שלי מעניינים אותך. למה שאני אתאמץ בשבילך? שרי, אני כבר לא יכולה יותר. אני לא יכולה יותר. אני מתאמצת במיוחד בשבילך, את יודעת את זה. את יודעת שאת לא עושה את הכל בשבילי. את עושה הכל בשביל אמא. דרך אגב, שקט שם. אני חושבת שאמא כבר נרדמה. התייאשה. היא נרדמה, בסדר. היא נרדמה. טוב, לא שרי, קורה שום דבר. בואי נדבר. לדבר על מה, דפנה? לדבר על מה? מה יש לנו לדבר? באמת, הרגע הגעתי, השנייה. תני לי להתאושש. אני יכולה לנשום רגע? תנשמי. תודה, אני מודה לך. עמוק. את יכולה להכין לי כוס קפה? הוד מעלתך. אבל בסיום מה? כוס הקפה אנחנו נכנסות לעבודה, לא באנו לדבר. בסדר, בסדר. תכף. סבלנות? אני מודה לך. אני באה. נס של טסטר צ'ויס. מה שאת רוצה. עצבנת? אפשר איתה, אני לא יכולה איתה כבר. שגעת אותי. זה מוצא חן בעיניי, אפילו היא לא התייחסה, לא אמרה מילה. בבקשה. תשתי. אבל, שרי, מהר. שנייה. את שמת סוכר? זה ממש לא טעים. שמתי. כמה זמן אני כבר מכירה אותך. אני לא יודעת איך את אוהבת את הקפה שלך. בטח ששמתי. לא מתוק מספיק.
שבי, תני לי לשתות. אמרנו שאנחנו מתחילים. שבי רגע. אני לא מבינה, כמה... אם לא קפה מים. למה לא הכנת לך באמת? את לחוצה. באמת. אני ממש לחוצה עם אמא. מה יש לי עוד לחוצה כל כך? היא ישנה, היא נחה, אני שותה רגע זה הזמן לישון. תגידי, למה את לא שואלת אותי למה איחרתי? למה את לא שואלת אותי? אני לא שמעתי שמעניין אותך. הסתפרתי, תראי איך זה נראה. את לא שואלת למה איחרתי, מילה לא. איך אני, למה שאני אשאל? אני יודעת מה. להסתפר, לצבוע שיער. אני רק לא מבינה למה את כל זה את עושה דווקא היום. תגידי, את קבעת תור מראש? זה היה מתוכנן? ברור שקבעתי. את מכירה את רוברט? אפשר, את חושבת, ללכת אליו בלי לקבוע תור? אי אפשר. חייבים תור. אז למה דווקא היום? למה? למה לא מחר? למה לא אתמול? היום את חייבת להסתפר. את רוצה שאני אספר לך? את רוצה שאני אספר לך? אני אספר לך. אני אספר לך, שבי. יושבת. איזה נהדר. כבר לא קמה. אל תקומי באמת. תשמעי. מה? רוצה באמת לשמוע? אני יודעת שאם אני לא אשמע, אנחנו לא נמשיך. נכון. אז יאללה. יש לי דייט היום. דייט? כן. בגילך? בגילי? למה את אומרת את זה? איך את מעיזה לדבר ככה, דפנה? למה שלא יהיה לי דייט? לא מגיע לי? לא מגיע לי למצוא זוגיות חדשה? את יודעת מה זה להיות לבד? את יכולה להבין את זה? יש לך מושג? לך יש משפחה, בעל, ילדים. לי אין כלום. ואת יודעת את זה טוב מאוד. למה שאני לא אנסה? לא מגיע לי? שרי, סליחה. את כל כך צודקת. סליחה. תשמעי, אני לא רוצה להתערב לך בחיים. אז סתם, רק למה היום? אל תתערבי לי. אבל שרי, אנחנו צריכות לטפל באמא. כמה פעמים אמרתי, כמה פעמים דיברנו על זה, כמה פעמים הזכרנו את הנושא. בואי, נמצא מטפלת נוספת לימי ראשון, חוץ מז'אנה, שתעזור לנו, שתהיה כשצריך אותה. אבל את אומרת, לא, יעקב לא מתאים לו, יעקב אומר שחבל לבזבז על זה את הכסף. את יודעת מה, דפנה? אולי לך קשה לבזבז כסף, לך קשה להוציא שקל על אמא. זה מה שקשה לך, להוציא עליה כסף. זה בכלל לא קשור לכסף. זה קשור ליחס. ליחס? כן? אחרי כל מה שאמא... ליחס, לא לכסף, באמת דפנה. אבל שרי, אחרי כל מה שאמא נתנה לנו... היא לא נתנה לנו. יש לי חדשות בשבילך. לך היא נתנה. לי היא לא נתנה. לי? וואי, על מה את מדברת? היא כל הזמן התייחסה אלייך. היא כל הזמן רצתה לפצות אותך. על מה לפצות אותי? היא רצתה שאת תרגישי אהובה. היא רצתה לפצות אותך על החסר. ואני? אני תמיד הייתי בעדיפות שנייה. אפילו שאני הבת שלה. טוב, לא משנה. שרי, אנחנו לא יכולים להמשיך לדבר על זה. לא נסכם חיים שלמים עכשיו. דפנה, אני רוצה להגיד לך משהו. זה נכון. אמא באמת אימצה אותי, זה נכון. היא נתנה לי בית. היא נתנה לי אוכל. אבל היא לא באמת אהבה אותי. היא לא באמת אהבה אותי. אני רוצה להרגיש אהובה סוף סוף. אני רוצה לבנות חיים משלי. אני רוצה חיים משלי, את יכולה להבין את זה? חיים משלי. אני לא רוצה להיות כמוך.
איך אני? איך את? איך אני? את אוהבת מאוד לסבול. לסבול? אני אוהבת לעזור. כן, את אוהבת לעזור, אבל לסבול את אוהבת יותר. איך הגלגל התהפך לו? את יורדת עליי? כשאת אשמה, מה הולך פה? התבלבל הכל לגמרי. טוב. תקשיבי. די. אין לי סבלנות. אין לי סבלנות לימי ראשון האלה. כל יום ראשון אותו דבר. כל יום ראשון אני שומעת אותך מתלוננת. כל יום ראשון אני שומעת כמה אני לא בסדר. את יודעת איזה הרגשה רעה זה עושה לי? אני לא בסדר? אבל דפנה ילדה נהדרת וטובה. מספיק לדבר. אני רוצה חיים משלי. אני רוצה לבנות חיים משלי. מגיע לי. אני רוצה להתחיל לדאוג לעצמי. ויש לי חדשות, אני לא אמרתי לך קודם. אני יוצאת היום ב13:00 מפה. וואי, רק נכנסת, רק הגעת. טוב, אין לי כבר מה לומר. נכון, הגעתי, אז מה? אבל אני יוצאת ב13:00. די, בואי נפסיק לדבר. תלכי להעיר את אמא, אני אכין לה ארוחת בוקר, ואז אני אבוא לעזור לך, בסדר? שמת ביצים על האש? היי רן, שמתי אותך על רמקול, בסדר? אני על רמקול? כן, אני כאן במשרד. תשמע, לא פשוט, אני וסימה... רגע, חכה שנייה, כן. כן, אני איתך. אתה שומע? אתה יכול להתפנות אליי כמה דקות? כן, אני שומע, אני מקשיב, אני פשוט תוך כדי פה. ככה, אני אומר, לי ולסימה יש לנו קשיים לא פשוטים, יש לנו בעיות עם מתן. מה שלמה באמת? הוא בסדר, הוא לאט לאט מתפתח, תשמע, הוא בכיוון הנכון. אני מאמין שבסופו שהוא ישתלב יפה בבית ספר רגיל. לפני כמה ימים סימה החליטה לרשום אותו בבית ספר לחינוך מיוחד, היה לנו קיצוץ על זה. וואלה? כן, זה הבדל גדול אם הוא בבית ספר מילדים רגילים או מילדים מיוחדים. אתה יודע, אני מפחד ממה שזה יעשה לו. אני לא יודע מה לעשות עם סימה. אז מה אתה צריך? חשבתי, אתה נשוי יותר שנים ממני, יש לך יותר ניסיון, אולי אתה יכול לתת לי הצעה טובה מה לעשות בסיטואציה הזאת. אבל מה אתה צריך? מה קורה? מה אתה צריך? מה אני צריך? מה אני עושה בקטע הזה? זה עשה פיצוץ ביחסים שלי עם סימה. תראה, אני מאוד עסוק פה בעבודה, אני בעבודה. אתה יכול להגיד לי בקצרה משהו שאתה צריך? אני מתאר לך, אני אומר שעוד פעם, בגלל שהיא הלכה ורשמה אותו לבית ספר מיוחד, ולמרות שלא סיכמנו על זה באופן חד משמעי, זה מאוד הכעיס אותי, רבנו, ומאז אנחנו לא מדברים כבר כמה ימים. אני מבין אותך, אז דבר איתה, תפתור איתה את העניינים. הלוואי והייתי יכול, אנחנו כבר לא מדברים. רגע, חכה דקה, רגע. אתה שומע? כן. אתה איתי או לא איתי? אני איתך, כן, בטח, כן. אז כמו שאמרתי, אנחנו כבר כמה ימים לא מדברים. אבל אתה תמיד איתה בכסח, זה לא פעם ראשונה. אתה יודע, המצב לא נורמלי. אבל אתה תמיד בכסח איתה, אז מה אתה תעשה? לא נכון, קודם כל אנחנו לא תמיד בכסח, פשוט יש לנו גישות שונות של חינוך של הילד. אני מתאר לעצמי שגם לך היו מחלוקות עם אילנה, לא? לא. לא, וואי, יפה, היה לכם יחסים דבש, מה שנקרא. תראה, אני מאוד עסוק פה, יש לך איזה נושא קונקרטי שאתה רוצה לדבר עליו, משהו שאתה רוצה... אז מתי נוכל לדבר, באמת? כל הזמן אני עסוק, אני מאוד לא נעים. כן, מה לעשות, אני עסוק, אני עובד, יש לך איזה פעם שנוכל לדבר, שלא תהיה עסוק, שתתפנה אליי? אני לא יודע, אתה יכול תמיד לנסות. טוב, אני איתך, כן. אתה איתי עכשיו? כן, אחי הגדול, אני איתך. אוקיי, סיפרתי לך את הסיטואציה. אולי אתה יכול... רגע, עצור רגע. יש לי פה איזה משהו לא ברור, דקה, רגע. כן, דבר, אני איתך, רגע. כן? אני באמת לא מבין את זה. מה? אמרת שכן, אחי הגדול, שאתה איתי, ועוד פעם איתי, אבל אתה לא מקשיב. הנה, אני מקשיב, באמת, דבר. אז אתה רוצה לעזור לי או לא? במה לעזור? במה? אוקיי, שאני אתחיל עוד פה לספר את כל הסיפור? לא. שמעתי, יש לך בעיות עם סימה, עם הילד. נכון. אז מה אתה צריך?
אני וסימה לא מדברים, אני רוצה עצה, איך אנחנו פותרים את הפלונטר הזה? שנחזור לדבר ולראות את טובת הילד. אולי תלכו לאיזה פסיכולוג, לייעוץ פסיכולוגי זוגי? אתה לא חושב שחשבנו על זה? תקשיב שאתה מדבר איתי. אני מנסה כמה שיותר להיות קשוב לך, ואתה מתעסק בדברים, באלף ואחד דברים, כמו שאתה עושה איתי. ערן, תודה רבה לך, אבל אני מסתדר יופי לבד. כשאתה מדבר עם בן אדם, אני מצפה שהוא יקשיב לך, שתתפנה בשבילך. אוקיי. תן לי רגע לנשום. כן? אז סיפרתי לך. כן, סיפרת הרבה. אוקיי, אני רואה שזה מעצבן אותך. מה פתאום? הכל בסדר. אני איתך, ערן, אחי הגדול. אוקיי, יפה מצדך. רק תזכור את זה. מה? את מה לזכור? שאני תמיד עזרתי לך. אתה תמיד עזרת לי? כן. פעם לא עזרת לי. מאז הילדות אני עוזר לך. מה אתה מדבר? אבל אני מעולם לא ביקשתי עזרה. אני לא יכול ככה, אני לא יכול יותר. אני מנתק. שלא תנתק לי. אתה שומע? שלא תנתק לי. ככה היא מגידה אותנו. חינכה אותנו לסבלנות, לאורך רוח. נכון, אבל אני עסוק ואתה מעצבן אותי. זה עדיין לא נותן לך מספיק סיבה טובה להתעצבן. אנחנו אחים. כולנו עסוקים. זה לא מצדיק איך שאתה מתנהג. וואי, אתה נשמע בדיוק כמו אבא, אני מנתק, די. את לא יודעת מה היה. מה כבר היה? וואו, את לא תאמיני מה היה לי היום. זה התחיל מהבוקר. יצאתי, גשם, האוטובוס עבר. מה את אומרת? הגעתי באיחור לעבודה, והייתה מצגת, לא יכולתי להציג טוב, הבאתי את כל החומרים הביתה, כמה שהתביישתי שם בפני כולם. אבל אני הצגת? לא מאמינה. אבל הצגת? כן, אבל זה היה פחות טוב, יותר טוב. זה עבר, זה נגמר. נגמר? אז בואי נשתה. נשתה, זה עבר, נגמר. העברת את המצגת. אלינה, חיים קצרים, תירגעי. חיים קשים. תירגעי. חיים קשים, מה זה? היין נגמר? איזה יין, מה יין? מה את מדברת על יין? תקשיבי לי קצת. כן, כן. אז האוטובוס עבר והשפריץ על המצגת. נפל לי המחשב. שומעת? נפל לי המחשב. לתוך השלולית, בוץ. לתוך השלולית. כן. את יודעת מה זה להגיע למשרד בצורה כזאת בפני כל האנשים שאני צריכה להציג להם כל הזמן, ופשוט התביישתי. התביישת. כן. אז אני צריכה לחזור הביתה ולשבת איתי פה. היינו שותות ביחד את היין. באמצע עבודה? מה? שהייתי צריכה לחזור אלייך באמצע עבודה? לא. זה מה שיש לי לחשוב? שאת יושבת ולא עושה כלום כל היום? אני לא עושה כלום. ואני עובדת ואני מפרנסת? או, אלין, את לא מפרנסת אותי. יש לי ירושה. יש לך ירושה? כן, כן. יש לנו ירושה. כן, אבל חלק שלי זה לי, וחלק שלך זה לך. אבל אנחנו חיות ביחד בדירה של אמא. לכן החלק שלך הוא שלי, והחלק שלי הוא גם שלך, אבל את לא חיה בצורה כזאת. אוי, אלינה, סיבכת אותי, שלך, שלי? קראת את הספר הזה של עמוס עוז? קראתי. לדעת אישה? קראת? קראתי.
קראתי את שמעת בכלל מי זה עמוס עוז? לי יש זמן בשביל ספרות, כמו שיש לך כל היום, כן? עמוס עוז ושייקספיר גם? מה זה? זה ממש עולמות שונים, זה תקופה שונה. מה את מביאה פה גם את שייקספיר? אני עכשיו קראתי את עמוס עוז. איילין. לפני שבוע קראת שייקספיר. אוי, איילין, לפני שבוע קראתי שייקספיר, ולא רק קראתי, אחר כך גם הלכתי להצגה, לתיאטרון על בימה. איילין, וגם הצעתי לך, איילין, בואי נלך, שייקספיר, זה באמת אקשן, שם קורים דברים. הורגים אחד את השני, אוהבים אחד את השני, בוגדים. אוי, איילין. אלכסנדרה, את מדאיגה אותי. אלכסנדרה, יש משהו לאכול? היית פה כל היום, ישבת פה כל היום, יש משהו לאכול לפחות? כן, נו, אני באה אחרי 8 שעות עבודה, וגם המחשב נפל לי בשלולית. עוד פעם המחשב, עוד פעם השלולית. יש גם תפוז, ויש גם תפוח. את יודעת, זה מאוד באופנה עכשיו, הדיאטה של raw food. את יודעת מה זה לא, כן? לא מבשלים, רק מה ש... איילין, יש גם היום סרט? והבאתי עוף, הבאתי מהשוק עוף, ידעתי שלא יהיה פה שום דבר. כן, את הבאת שוק עוף, אבל אני מדברת איתך על דיאטה. זה מבושל כבר, זה מוכן, נו, רק צריך לשים על הצלחת, אלכסנדרה. להביא לך צלחת? שתשימי? שאת תשימי. אני? שאת תשימי. כן, שאת תשימי. אבל את יודעת שאני צמחונית. איילין, ככה את עם המחשב, עם האוטובוס, עם הגשם. נו באמת, אנחנו כל כך הרבה זמן כבר ביחד, ואת אפילו לא זוכרת שאני צמחונית. מה יהיה? מה יהיה? לפני שבוע לא היית צמחונית. לפני שבוע. דברים משתנים, הכל דינמי. זה היה לפני שייקספיר. אוי, איילין. מה את קראת של שייקספיר? תגידי לי. מה זה משנה? מה אני קראתי? אנחנו צריכים לשלם על החימום, על הגז של החורף הזה. חימום? את משעממת אותי. גז, חורף. אוי, איילין, יש היום סרט נהדר בערב. אין לי זמן לסרטים. סרט זה זול, איילין, סרט זה זול. אנחנו נזמין מונית כי יורד גשם. נכון, יורד גשם. כן. אלכסנדרה, אנחנו תכננו הערב לתקן את החלון הזה שלמעלה נכנס מים מהגג של השכן. דיברתי איתו. דיברתי עם חיים. עם חיים? לא היה לי זמן לדבר, אני הייתי פה, יש לי פה יין, ספר, אני צריכה לבדוק איזה סרטים יש היום. אני חיכיתי לך כדי שנלך לסרט. סרטים, יורד מים, את לא רואה? לא רואה. יורד מים בחוץ. את הבטחת שתדברי איתו היום. ותסדרי איתו שהוא יביא תיקון. ואמרת שתדברי עם ראש הוועד גם כן. באמת? אני אמרתי את כל זה? כן, אמרת את כל זה אתמול. לא יכול להיות, זה לא מתאים לי, לא יכול להיות. אני אתאפל בזה. אוי, איילין. ככה את מכירה אותי, אני צמחונית, אני גם צריכה לדבר עם חיים. אני צריכה גם לקרוא ספר. אני צריכה גם איילין, בואי נצא כבר. אלכסנדרה, תשמעי. אז איזה סרט יש הערב? אחרי אהבה. מה? אחרי אהבה, איילין. מי משחק? אוי, נו, אני לא זוכרת, אני לא חזקה בשמות. אולי אמה תומפסון? לא. זה קומדיה? לא, איילין, קומדיה זה את. שם זה לא קומדיה, איילין. את צוחקת עליי. לא. כל החיים צחקת עליי. או לא. את צוחקת עליי.
ממש לא. למה? כי את למדת יותר טוב ממני? כי בא לך בקלות? ולי לא? לא, כי אני יודעת ליהנות. אני יודעת מה עושה לי טוב. אני יודעת את זה. את מבינה? אני נהנית. אני מתעניינת בדברים. פעם אני צמחונית. פעם אני דיאטה של raw food. פעם אני אוכלת דיאטה, מה? נו, היו כל מיני, את יודעת. פעם אני הולכת לחוג תיאטרון, פעם אני הולכת לחוג בלט. אלכסנדרה, אני נהנית. די עם השטויות שלך. זה שטויות? די, איך אנחנו נשלם את ההוצאות של הדירה הזאת? אם את יושבת כל היום בסרטים ועניינים ושייקספיר ומחר אני לא יודעת מה יבוא מחר. את מילא לא יושבת לא עם שייקספיר, לא עם עמוס עוז, לא מעניין אותך כלום, אז תעבדי לפחות תביא כסף, אני יודעת. כן, מה תעשי בבית? תחשבי, מה היית עושה בבית? מה? אם לא היית יוצאת לעבודה, מה? הייתי דואגת שהנזילה הזאת תתקן, כי עוד מעט זה יהיה על הראש שלך במיטה, את ישנה בחדר הזה. אז אני ישן פה, אני אוציא את או שלא יודעת, אני... כן? טוב, בוא נשתה משהו. כן, יין. מה יש לך היום? אולי בואי נלך לסרט ואז נשב בבית קפה. תסתכלי גם איזה תמונה מצאתי, אנחנו פה. נו, באמת חמוד, וואו. תגידי, כן, אני זוכרת את היום הזה כמו היום. וזאת אני, כמו היום. תגידי, אלין, פתאום אני חושבת, איך זה יכול להיות אצל אבא ואימא, אותם אבא ואימא, יוצאות אחיות כל כך שונות. לא יכול להיות. איך, אלין? מה זאת אומרת שונות? רגע, מה הכוונה שונות? מה את רוצה להגיד? שאת טובה יותר ממני? שלא אהבו אותי? מה את רוצה להגיד? אלין, טובה, מה זה אי אפשר, איך אפשר לדעת יותר טובה, פחות טובה, זה לא משהו שאפשר לשים על המשקל ולראות ולבדוק, לא אלין. תראי, אמא מחזיקה אותה. נו, כן, כי אני חמודה. והבגד הזה, אני גם אז מחייכת. הבגד, היא תפרה לך. אני זוכרת. אבל תסתכלי איך היא מאושרת עם הפוק שהיא מחזיקה אותי. היא מאושרת. אלכסנדרה. אני לא יכולה לקבל שאת לא עושה שום דבר כל היום, ואני עובדת, ואני מקבלת, אני מביאה את ההכנסה, וכל הכבוד לשייקספיר וכולם אחרים. נו באמת, בואו נגיע לאיזושהי פשרה. טוב, אלין, בסדר, טוב, עכשיו אני צריכה קצת להתאוורר, כי את עשית לי חור בראש עם כל הבעיות שלך, ואוטובוס וגשם, ופה יורד, אני אלך קצת להתאוורר, ומחר אנחנו נתחיל יום חדש, ונשב ונדבר, טוב? כי אני רואה שאת לא מצטרפת אליי, לא חדש. טוק-טוק. כן. טוק-טוק. היי. היי, מה נשמע? עברתי במקרה, אני חייבת לקפוץ אלייך. טוב. כאילו לא טלפנתי, לא כלום. וואי, טוב. שאני באה וזהו. מזל שאני בבית. כן. מזל שאני בבית. מה נשמע? בסדר, סבבה. בואי שבי. בואי שבי. וואי, אני ממש, את יודעת, לא ציפיתי שתבואי. מה זה בהפתעה? כן, מה? מה מביאך אליי? מה זה, חזרתי כאן במקרה. כן. לא, אין... כל הגיל. כן, באמת? מה אצלך? בסדר, את יודעת. מה? יום, ככה, את יודעת, הטרדות של היום. אני עובדת, משכורת נורא נמוכה, אני חושבת לעזוב את העבודה הזאת ולחשוב על עבודה אחרת. כן, אבל את יודעת, יום.
יום. זה מזכיר לי משהו, את יודעת? לא שבגלל זה באתי, אבל... מה? את חייבת לי כסף. לא. מה חייבת והרבה. לי כסף? מה חייבת לי כסף? חשבתי שדיברנו, שיום אחד זה ירד בירושה, ואני אז אתן לך את החלק שלך. מה? מאיפה לקחת את זה? ואם אני אמות לפנייך? מה? תראי, מה? בואי, אי אפשר לחשוב כל כך רחוק. אי אפשר. תראי, את הרגע, עכשיו. כאילו, מה, את חושבת על עוד 10 שנים וכולי? אני לא יודעת מתי אני אמות, בואי נגיד דבר ראשון. דבר שני, בואי, אנחנו סיכמנו שאת מחזירה לי את הכסף בתחילת 2023. באמת? כן. לא זוכרת את המספר הזה. לא זוכרת. יופי. ממש לא זוכרת. אבל מתי אמרת את זה? כן. מתי ברגע אמרת שנתתי את לך את הכסף, באמת? כן. בואי, 50,000 שקל זה לא גרושים. בסדר, אני מבינה, אבל כאילו, את יודעת איפה אני עובדת. את יודעת, זה בעירייה לא משלמים כל כך הרבה. את יודעת שאני על הגרוש. כן, את יודעת את זה יפה מאוד. כן. סליחה, אבל כשלקחת את ההלוואה, נו, חשבת שמה, שתזכי בפיס ותחזירי לי? לא חשבתי שום דבר. לא חשבתי על כלום. לא חשבת. רק חשבת שיש לך את האחות הגדולה שיכולה לתת לך קצת כסף וזהו. כן. ומה הלאה? אני בטוחה שאת יודעת שיום אחד הכסף יגיע אלייך. אני יודעת את זה, ואמרתי לך את זה גם אז, כן? איזה נכון? אמונה, אלוהים, איזה כן, אמונה. כן. אנחנו מדברים עכשיו על אמונה או על עובדות? כן? את יודעת על מצב שלי, וזה איך את באה אליי ככה? איך את באה אליי? את יודעת. איך את באה אליי ככה? זה לא, אני אחותך, ואת יודעת, ואני אף פעם לא ביקשתי ממך כסף לפני כן, ואת יודעת שיום אחד זה יחזור אלייך הכסף, אז מה הסיפור שלך? מה הסיפור שלך? מה? יש לך זה? מה את צריכה לעשות עם הכסף הזה שאני צריכה להחזיר לך? קודם כל, רגע. יש לי חדשות בשבילך. מה? אני לא חייבת לך דין וחשבון מה אני צריכה לעשות עם הכסף. אחותי, בכל זאת, בואי תשתפי אותי קצת, מה? נכון, זה נכון. אני לא חייבת אבל לתת לך תוך. אני צריכה את הכסף. כן, אני צריכה את הכסף. אנחנו הולכים עכשיו לשפץ את הבית, וכן, זה עולה לנו כסף. אין מה לעשות, הבית כבר קטן עלינו קצת, לא נוח לנו איתו. צריכים לשפץ קצת. במטבח, את יודעת כמה שנים המטבח אצלנו? בואי. זהו, זה לא... את לא יכולה לקחת הלוואה בינתיים? יש לי כסף שמונח אצלך, באמת? ואני צריכה לקחת הלוואה מהבנק בטח בליבי של לא יודעת כמה. בסדר, אבל תחשבי בי, כאילו, מה, את יודעת, וזה, מה רע בהלוואות? מה רע בהלוואות? כאילו, בסדר, אז... בואי, שתיים, יש לי רעיון, מה? אני אלך לאחותי, כן? ואני אבקש ממנה הלוואה, את הכסף שלי בחזרה. מה דעתך? רעיון ממש רעיוני, באמת, כאילו, אני לא מצפה ממך את זה, לא ציפיתי אף פעם, רבקה, שאת ככה תתייחסי אליי. אני אחותך, את יודעת את המצב שלי, את יודעת, עכשיו רק התגרשתי, ואת יודעת איזה חובות אני וזה, מה קרה לך? מה קרה? כאילו, מה? לא מקבלת מזונות? לא תמיד. לפעמים כן, לפעמים לא. חוץ מזה, זה לא קשור. זה לא קשור. וואו, מה? אני חשבתי שאת יודעת שיום אחד יגיע לך כסף. באמת. כאילו... כבר הזמנו את ההצעת מחיר של הקבלנים. כן. ואם דני ישמע שהכסף הזה לא חוזר אלינו... נו, מה הוא יעשה? מה יעשה? אני אמרה, גם הוא יתגרש ממני. מה? את מפחדת ממנו? את מפחדת ממנו? לא, אני לא מפחדת ממנו, זה לא נכון להגיד. כן. מה עושים? מה? כאילו, מה? לא יודעת מה עושים. לא יודעת, את צריכה לדעת מה עושים. תמיד אני צריכה לדעת מה עושים. תמיד אני, האחות הגדולה, צריכה לדעת מה עושים. למה הקטנה הזאת, אפשר לחשוב שבת 5, עוד בת 50, כן? אז היא לא יודעת מה עושים, רק אני. לך יש מלא כסף, תודי. מלא כסף יש לך. את סתם מבלבלת את השכל. כל הזמן מבלבלת את השכל. סתם, כל הזמן מסכנה, אני ככה, אני יודעת שיש לכם מלא כסף. כן?
לא לך אישית, לך ולבעלך וזה, כן. כל הזמן אתם נוסעים לחוץ לארץ, לפחות פעמיים בשנה, מה את באה ועושה לי עצמך קורבן. את לא קורבן. את רוצה את הכסף חזרה. אני לא יודעת איך יוצאים מהפלונטר הזה. לא יודעת, תחשבי, יש לך מוח בשביל זה, לא? לא יודעת איך יוצאים מהפלונטר הזה. מה את יודעת איך יוצאים מהפלונטר הזה? אני יודעת. היא לא יודעת כלום. אני לא יודעת, כן. היא לא יודעת כלום. היא ידעה אבל את הכתובת שלי לחפש, לבקש את הכסף, היא ידעה מהר מאוד. היא לא יודעת כלום חוץ מזה. אני יודעת הרבה מאוד, הרבה יותר. מה שהיא רוצה לבקש, היא תמיד יודעת. מה שהיא צריכה לתת, אם אני הייתי את, אם היינו הפוכות, אם זה היה הפוך, הייתי ברצון נותנת לך את זה, ולא חושבת בכלל שתחזירי לי, כן? אם זה היה הפוך, את מכירה אותי. אני עוזרת לחבר הזה, מדי פעם, אם יש לי כסף, כן, ואני לא מבקשת חזרה, כי אני יודעת שהרבה אנשים בקשיים, ויום אחד זה יחזור אליי. איזה אמונה, אלוהים ישמור. נכון? נכון. הלוואי והיה לי אמונה כזו בכל מיני דברים, לא רק בזה. אז הגיע הזמן שתאמיני. את גורמת לי? אני גורמת, הנה, גם עכשיו, אני גורמת לה. אני זאת שאשמה, אני זו שלא בסדר. היא מלאך. היא מלאך. אני לא מלאך, אבל אני לא גרידי כמוך. כוס קפה לא הצעת לי. להזכיר לך. מה יש? תאכלי קלמנטינה. תקלפי לי לפחות. מה, אין לך ידיים? מה עשית? הנה, מה אני מבקשת ממנה? שתקלף לי קלמנטינה? זה לא. 50,000 שקל? כן. נכון. את חייבת לי, את אחותי הגדולה. את חייבת לי. את חייבת לעזור גם לאחותך, לא רק לילדים שלך ולכל העולם, ולנסוע לחוץ לארץ. אמרתי לך, את מאוד חושבת רק על עצמך. כן, רק על עצמך. הכל מקנאה. מילדות היא קנאה בי. תמיד קנאה בי ותמיד רצתה שאני אעזור לה. מה יש לקנא בך? שאני נוסעת לחוץ לארץ כל הזמן. כן, אני אוהבת את חוץ לארץ, אני אוהבת לנסוע. בשביל זה אני עובדת, לא? אז מה אם את עובדת? גם אני עובדת, אבל את רואה, המצווה שלך בתור אחות גדולה זה גם לעזור כשאין כסף לאחות שלך, לא רק לילדים שלך ולכל העולם, כן? אבל אני יודעת שיש לך כסף, את סתם מבלבלת את השכל. זהו, כן, את מבלבלת את השכל ושאת רוצה את הכסף עכשיו. נכון, נכון, בנינו, מה? מה, אני בנק? אני בנק שצריך להחזיר לו את ההלוואות? נראה לי שאני הבנק, אבל בנק, איך תקראו לזה? בנק... מה? לא בנק אפילו. אני לא בנק, את יודעת מה אני? מה? כספומט. שמוציאים ממנו כסף, חולבים אותו. כספומט. כן, זה מה שאני. כן, כספומט, שמעתי עלייך. טוב, אז בואי נחשוב איך אנחנו פותרות את הבעיה הענקית. יש לך מזל אחד, את יודעת מה? מה? יש לך מזל אחד. נו, מה? שאת אחותי הקטנה, כן. ואני אוהבת אותך. כן, אבל אני אחותך הקטנה, אבל את צריכה גם להתחשב בי, וגם להבא, אם אני אצטרך עוד פעם, אז את תגידי ככה. ברור. את יודעת שאני גם רוצה לפעמים לנסוע לחוץ לארץ. את מעמידה אותי במצב כל כך לא יודעת, כל כך לא נעים וכל כך לא נוח. כאילו, אני לא נוצאת בכלל לחוץ לארץ על חשבון מישהו אחר. אבל זה לא חשבון, זה משפחה. את משפחה, נכון? אז זה הבדל. יהודית. מה? אני יודעת שכסף אני לא אראה ממך בחזרה. אמרתי לך, מקסימום, אם אני לא אצליח להחזיר לך, זה יכול להיות. אז בטוח תקבלי את זה בירושה. איזה ירושה? איזה ירושה? אם אין לך גרוש, איך תהיה לך ירושה בכלל? איזה ירושה את מדברת? ירושה שלנו. ירושה שלנו. לא? צריכה לחכות שמישהו ימות בשביל זה? בסוף כולם מתים, גם אנחנו. יש לי הרגשה כזאת. מה? שאת הולכת להחזיר לי את זה, כשאני אמות, על הקבר תכתבי צ'ק.
אתה לא תמיד, מה קרה לי? אני קצת התחרפנתי, לא הרבה, קצת. והחלטתי שאני חייבת שינוי בחיים. וואלה? בלעדיך. חיה. בלעדיך. רגע. שאני ארגע? כן. טוב. לא, אני רגע, לא, אני רגע. כן, אני רגע, כן. מה זה שינוי? מה קרה? מה שינוי? לא יודעת, כבר נמאס לי. כל יום לקום, להכין אוכל לילדים, להתלבש, לרוץ מהר לעבודה. בעבודה יש שם איזה טיפוס הזה שהוא קצת רודף אותי, ואני כל יום, אני צריכה לברוח ממנו. ומשלם לך משכורת? ומשלם לך משכורת? נו, בטח שתהנה לי המשכורת, מה? אתה חושב על המשכורת שלך אפשר לחיות? זה בדיוק מה שאני אומר. אז זהו, אז הטיפוס הזה הוא מחזיק אותנו. כן, הוא מחזיק אותך. אני, זהו, החלטתי, מספיק לי. אני מתכוננת לשינוי. רוצה לשמוע? רוצה לשמוע מה התוכניות שלי? כן? אתה לא שמח. האמת שלא. תשמעי, אני תפסת אותי בדיוק כשאני עובד פה על החשבונות. בדיוק. יש לנו סוף החודש, סוף פברואר. כן, תשלומים דו-חודשיים, מגיע חשמל, מגיע גז, מגיע ארנונה. רגע, אתה יכול לחיות בלי חשמל? מגיע ועד בית. ועד בית, אפשר לצפצף על הוועד בית. נו, יאללה. בסדר, בדיוק הסתכלתי על זה. אז איזה שינוי אני צריך בחיים. אין שם לא רשום איזה סמלה בשבילי, איזה תכשיט בשבילי. לא. אז אני מתייבשת בחיים האלה. מים, חשמל, גז, ועד בית. מים, חשמל, גז, ועד בית. די, אי אפשר לחיות ככה. ככה, אני מזדקנת, אני צריכה קצת ליהנות מהחיים. אז זהו, אז החלטתי אתה מוכן לשמוע מה החלטתי? אני קצת, אתה רוצה לשמוע? אני מוכנה לקחת את הטבעת היבוסים עם היהלום, לקחת את זה ולכסות את החשבונות האלה שתהיה רגוע. ומה שנשאר מזה, אני הולכת לקנות כרטיס. להודו! אני צריכה לקנות backpack, כי אני לא יכולה לנסוע להודו בלי שיהיה לי תרמיל על הגב. זה הודו בראש שלה. זה לא בראש, זה יהיה לי בגוף, יהיה לי בנפש, הודו. מה בראש שלי? זה לא בראש שלי, כבר יצא לי מהראש. אבל התחרפנת? טוטאלית! הראש שלך הלך, מה? אמרתי לך שהתחרפנתי. זה בכיף. כן? כן, יופי. זה עוזר לי לדעת שאת התחרפנת. כן. אז רגע. לא. מה אתה מציע? רגע, רק שנייה. נו. ככה לא מנהלים חיים. נדמה לך. מה זה? למה לא? למה לא? מה זה למה לא? לשבת כל היום מול הטלוויזיה, להירדם ב-10, להתעורר ב-12, ללכת לישון עוד פעם, לבוא הביתה, לקום בבוקר, ללכת לעבודה, לחזור, לאכול מהמטבח ובזכות זה יש לנו בית, ויש לנו רהיטים, ויש לנו אוכל אמור להיות, ויש לנו גם אוכל. אבל אין לנו כיף. אתה עייף. אתה טיפוס עייף. בשביל זה יש פנסיה. בפנסיה, נכון, יהיה כיף. אז לא עובדים, אז תהיה הכנסה, ואז הילדים גדולים, ואז נהנים,
נוסעים לנתניה, נוסעים לאשדוד. אתה תשמע, אחת הבעיות יוצאים לפנסיה, אז פתאום רחצים, פה כואב, שם כואב, מתיישבים על הספסל בקופת חולים, פנסיונר. לא רוצה לחכות לזה, אני רוצה לחיות לפני כן, אני לא רוצה, ואני לא צריכה להשאיר ילדים כסף, הילדים יסתדרו, יתחתנו, יעבדו, יקימו בתים. נו, ואתה פשוט טיפוס עייף. ואני התאפקתי, והיום כל הדרך באוטובוס אמרתי, עד כאן. אני לא מוכנה יותר, זהו. אתה רוצה לבוא איתי להודו? קדימה. בזכות כל זה, יש לנו את מה שיש לנו. מה יש לנו? מה זה? מה יש לנו? מה יש לנו? מה יש יש לנו? בית. כן. בית. יש ביטחון כלכלי. יש לשלם רגע, לפני רגע את אמרת זה. שאין. לא, זה צריך לדאוג, אבל זה יש לשלם, נכון? מה זאת אומרת לנו? מה זה אין לנו? מה אין לנו? יש לנו הרבה. יש לנו הרבה. יש לנו בית. נו. יש לך אישה שמחפשת, שמבשלת, שהולכת לעבודה, שמסדרת לך, מגהצת עד הבגדים. כולם עושות את זה, מה אתה עושה? מה יש לך להציע לי? קצת לשבור את השגרה. קצת, אל תגיד לי נתניה. אז אל תגיד לי תחי לפנסיה, זה בעוד 10 שנים. בסדר. תחכי עוד 3 שנים. ומה יהיה אז בעוד 3 שנים? נצא מהשלב הראשון של המשכנתה, אוקיי? אני אגמור לשלם את האוטו. ואני אתייבש. ואז 3 שנים. אני אתייבש. 3 שנים. 3 שנים אני אתייבש. כן. בינתיים ייכנס 2 משכורות. כן? אחת. אני נוסעת להודו. אתה במשכורת שלך תשלם את המשכנתה, תשלם את המים, תשלם את החשמל. אני אסע להודו ליהנות. תגידי, מה אומר עלייך? מה? מה אומר עלייך? אמרתי לך, התחרפנתי, זה בטח. זה לא עוזר לי לדעת שהתחרפנת. מה עוזר לי לדעת? זה לא צריך לעזור לך. אני באתי בכבוד רב, אני מאוד מכבדת אותך, למרות שאתה מה זה יאללה משעמם. באתי להגיד לך שאני לא יכולה יותר עם השימון. עם העייפות שלך. מה זה משעמם? מה זה משעמם? מה רוצה שאני אצליח לדעת? מה זה משעמם? האמת היא, זה לא נורא. זה דווקא מצחיק. זה מצחיק. במקום זה אתה עייף. אולי תעשה קצת כזה באמת. אני לא... אני עובד 8 שעות, יש שעות נוספות. ברוך השם. כן, ברוך השם. ברוך השם! נכון, נכון, יש. אז מה את רוצה? אחרי 8 שעות, עוד אותי יומיים את זה, עוד 2 נוספות, כן? אז את רוצה שאני מה? אתחיל לחיות אז? מה הבעיה שלך? אני כבר גמור, אחרי יום עבודה. אם אתה עובד קשה, אז למה אין לך כסף לשלם חשבונות? יש כסף, צריך לארגן, צריך לסדר, צריך לדעת מה הולך לאיפה, מה הולך לפה, מה זה שייך לפה. יש עוד חודשים, צריך לשלם גם מרץ, יש גם אפריל, יש גם מאי, יש גם יוני, יש גם אוגוסט, יש גם ספטמבר, יש גם אוקטובר, יש גם נובמבר. ויש פנסיה, אז יש פנסיה. עד לפנסיה, עד לפנסיה. תקשיב לי, אתה רוצה להגיד לי שאתה אחראי ומנהל את החשבונות, ובכיף שאתה הולך לבנק ואתה משלם לדברים, אני מאושרת בזה, שאני לא צריכה להתעסק. אתה רוצה להגיד לי שיש לך חובות? מה עשית כל החודשים האלה? לא שילמת חשבונות? צריך להעביר מפה לשם. לא שילמת חשבונות? צריך. אתה בודק את הכרטיס אשראי שלי כל חודש, לראות איך הוצאתי את הכסף, כמה כסף, ואיפה הפתקים? לא הבאתי את הפתקים הביתה. נו, שמה שקנית, נו. אבל חיים, אי אפשר יותר. אני מרגישה שאני הולכת, ואני לא מזדקנת, אני מתבגרת, ואני שומעת חברות שנוסעות לחו"ל ועושות זה ועושות זה, ויש לי בעל שרוצה לנסוע לנתניה. תגידי, אני נהיה יותר צעיר? גם אני מתבגר, אני נהיה יותר צעיר. לא, אז יאללה, תבוא איתי לפני שנהיה זקנים. מה אני אעשה באיפה? בהודו? מה אני אעשה בהודו? לא, ניסע לנתניה. בקיץ? רק בקיץ. בחופש? כן, שזה חם, ובלתי נסבל.
אין חופש עכשיו בעבודה, נכון? חיים, לא יכול להיות. מה? אני כל השנים אני הייתי אישה טובה. אני אף פעם לא עשיתי בעיות. אני אף פעם לא התלוננתי. ומתי מתעייפים להיות אישה טובה? אני התעייפתי. לא רוצה להיות אישה טובה יותר. אני רוצה לנסוע להודו. די, נמאסתי מהשימום, נמאסתי מהבית, נמאסתי לשמוע כל פעם נתניה. אני לא רוצה. אני רוצה לפני שברתיים. מה היה? לא הצעתי רגע. אני עכשיו... סע, תהנה, תיסע רגע. לא, יש איזה מבצע, אני אבדוק מתי יהיה מבצע בטח. תיסע רגע, אין לי בעיה. בכיף שתהנה. תראה, יש איזשהו שלב בחיים, כן? יש איזשהו שלב בחיים שאתה מרגיש שאתה הגיע למקסימום בעבודה, שאתה יכול להתפתח. נכנסים מלא צעירים, כולם מסתדרים כבר במחשב שאני בקושי מבינה בזה. אני מרגישה שאני צריכה לעשות שינוי, משהו שיהיה לי יותר לעצמי, משהו שזה לא יהיה כל הזמן לתת לאחרים, לדאוג לבית. אני לא מבין אותה, חסרים חוגים במתנ"ס, חסרים מה, אני לא מבין אותה. אני לא יכולה לקחת יום תל אביב, מה? לא נחמד לך לשמוע שכל כך הרבה זמן לא טוב לי. אין לך סיבה, אין סיבה שלא טוב. לא, אין סיבה. לפי דעתך? זה פשוט. אני רואה, אין סיבה. לפי דעתי. אני רואה, זה לא דעתי, זה מה שאני רואה. לא טוב לי. אנחנו לא צריכים להתגרש, נעשה איזושהי פרידה, נבדוק את עצמנו במצב של פרידה, כל אחד במקום שלו. יכול להיות שאני אחזור אליך ואני אגיד חיים, וואלה, צדקת. יכול להיות אני אבוא ואני אגיד חיים, בוא נלך לרבנות. מה? אני לא יודעת. אבל אני חייבת לצאת ולנשום אוויר ולעשות משהו אחר. הנה, מה נפתח חלום, בואי. אבל זה האוויר של הבית שלך. אני צריכה אוויר אחר. אתה יודע מה? בוא נעשה הסכם. בוא נעשה הסכם, טוב? אתה תיתן לי קצת זמן לחשוב. קצת לעצמי, די, תחייך קצת, מה זה אתה אפילו נעשה איזשהו חוזה. נגיד, אתה משחרר אותי ל3 חודשים. תסתדר 3 חודשים לבד. תלך ומגייס להקים ניגוי יבש עם הבגדים וזה, יש מלא מסעדות, טייק-אאוט וזהו. אתה תסתדר. אתה לא תישאר רעב וגם לא ערום ולא מלוכלך. אני הולך לי ל3 חודשים, אולי נתניה, אבל הודו מאוד קוסמת. ואז אחר כך אנחנו נחליט, בסדר, מה אתה אומר? יאללה. מה תעשי בהודו? מה אכפת לך? אני אפגוש עוד ישראלים, כן, זה לא... אני על מה? אולי אתה רוצה לבוא איתי. אני לא רוצה. אולי אתה רוצה לעשות אני לא רוצה שתלכי לבד. אז אני אלך למצוא לי איזה מישהי אחר. לא! אז איך? אנחנו נלך ביחד. יאללה!